מתחיל עם לנשום. נשימות עומק. להחליף רגל. חבוק את השמיים. נחזור לזה, אבל חימום מפרקים, רגל ריקה ממשקל, הקרסול סביב כסות האצבעות, אחת, שתיים, נוש, בא, נש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, צד שני, אחת, שתיים, נוש, בא, נש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, רגל ריקה ממשקל, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, צד שני, אחת, שתיים, לוש, בא, נש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. רגליים ביחד, נשחרר את הנוזל הסינוביאלי בברכיים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, נש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, צד שני, אחת, שתיים, לוש, בא, נש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, מפרקי ירך, אחת, שתיים, לוש, בא, מש, צד שני, צ'ה, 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 כתפיים לאוזניים, שע, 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 שע,
אריה משחק עם כדור. שם. מבט אל היד העולה. מפרקי הירך משוחרים, ליהנות מחופש התנועה שלהם, תכף נגביל אותם. צ'ה, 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 צ'ה. Lock the hip joints, לנעול את מפרקי הירך, לקבע אותם, התנועה תיכנס לשרירים הבין צלעיים. צד שני. למצוא את השקט בתוך התנועה. Find the stillness in the movement. Body moves as one. כל הגוף נע כמקשה אחת. צד שני. קדימה, קדימה באלכסון. Thank you.
אנחנו נעד את הקצב בהמשך. כרגע קלאוד הן דינמי. ולעת. נעד את הקצב בידיים, אבל ניתן את תשומת לב לאגן. כלומר, האגן יתפוס את כל תשומת הלב שהידיים לקחו מלכתחילה. כלומר, שאם אני מדמיין מה קורה לי בעיני רוחי, אני בעצם קושר את הידיים מאחור ומניע את האגן. ולא רק מסובב אותו מצד אל צד, מעביר אותו משקל 70-30. 70, 30 וההפך. 70, 30. אני מדבר עם האגן ואני לוקח את המחשבה למטה אל כפות הרגליים. איך זה משפיע על כף הרגל, על שרירי כף הרגל, על מפרקי כף הרגל, העיסוי הפנימי שמקבל את כף הרגל כשבא אליה כל משקל הגוף, well, 70%, מקבל את רפלקסולוגיה מלמעלה. עיסוי עליון. השמש מסנברת אתכם? לא נורא. תביטו באגן שלי. נזוז קצת אחורה, בסדר. אוקיי, אוקיי. זה למתלוננים על סנבור. אבל מי שנמצא בבידוד 12 יום צמא לויטמין D, ולכן אתם תסלחו לי, אני חוזר הנה. צ'א, צ'א, ויטמין D. שותה את השמש. שותה אותה. צ'א, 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 צ'א. ועכשיו אני נותן לא רק את תשומת הלב לכף הרגל, נותן לה גם את הקונטרול. מה זה אומר? זה אומר שאם קודם חשבנו על הידיים ואחרי זה עיננו את האגן, עכשיו כף הרגל מקבלת פקודה מהמוח לדחוף את הקרקע יחד עם הנשיפה. כלומר, זה לנשוף לתוך הקרקע שם. ולנשוף לתוך זאת. צריך גם לשאוף, אז אני שואף ממנה. ונושף. שואף מאחת ונושף לשנייה. שואף מהרגל, נושף לכף הרגל. אני נכנס לסגנון וו סטייל, סגנון וו טייצ'י בסגנון וו, ומטה מהקודקוד עד לכף הרגל קו ישר אחד, מטה את הגוף, מטה אוזן, מטה את עמוד השדרה. מוזיקה חזקה מדי, נכון? לא צריך להרוג אותה לגמרי, צריך לווסט אותה. אז וו סטייל, שימו לב מה קרה בכף הרגל. היא מקבלת כבר קצת יותר מ-70, 75-80% ממשקל הגוף.
נהדר. ענפה לבנה פורסת כנף. White crane spread wings. גב ישר, קודקוד אל השמיים, עצם הזנב למטה. שיניים סגורות, לשון בגב אחך. שאיפה דרך האף. נשיפה דרך הפה. שאיפה דרך האף. נשיפה דרך הפה. קירור האנבלים בנשיבה, שאיפה. צ'א צ'א Cha. Cha. קו המרכז, קו האמצע. נחצה אותו מאין סוף למעלה לאין סוף למטה. לשון מרכז הגוף. Center line, midline. Stretch your imagination. מאין סוף לאין סוף. כשהיד עולה, הקודקוד מוביל למעלה עם שאיפה, קירור האנבלים. עצם הזנב מובילה למטה, פה פתוח. שאיפה. Cha. Cha. נעיר את הדרקון בגב תחתון. צ'ה. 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 צ'ה.
והיד התחתונה עולה לאורך החוצה הקדמי עד אין סוף. ולא עד אין סוף, לעבר האין סוף. תיקון. היפוך הכתבים. היפוך. טיפוס לעבר האינסוף. היפוך. פעם אחרונה. יד במים, מערבולת, שאיפה. יד במים, שאיפה. יד שנייה. לרדת מתחת לברך. צ'ה. ידי הנחש. שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, לאן אני לוקח את כל הצ'י שאני אוסף עם הידיים? לגב תחתון ובטן תחתונה. לצ'י רזבואר לואר דנטיין. צ'ה. צ'ה. עובר עם משקל לכאן, רגל אחת, 70-30. נכנס עם ראש הנחש לתוך המערה. Shhh.
אני שואף בעלייה, תוך כדי פיתול. נושף בירידה, צ'א. שואף בעלייה. נושף, צ'א. יד הנחש, סיבוב, סיבוב, אבל זוכרים את הכלל, the body moves as one. אני אראה תנועה של הדיוט. הדיוט יעשה רק את היד. יפה, יד זזה במעגל. מה עושה הגוף שלי? נאדה, כלום. אבל זאת לא התנועה. התנועה היא כל הגוף. הכתף והמותן נעות קדימה יחד עם היד. היד, שימו לב שהשמש לא תסנבר, היא באה למנח שהחלון פה נפתח עד הסוף. החלון הזה נפתח עד הסוף. ואז, כשאני שם רחוק עם חלון פתוח, כל הגוף משתתף, גם אם אני עומד על המקום. צ'ה, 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 צ'ה. כלומר, אני יכול לעשות את זה עם צעד, וואן, וצעד אחורה. קדימה, אחורה, קדימה, אחורה. אבל עזבו את הצעד רגע, אני מקבע, משריש, וואן, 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 וואן. יופי, חיברתי עכשיו עבודת מפרקים, כתף ומותן, מרפק וברך, הם זזים ביחד. יופי. עכשיו יד שנייה, אז נעשה את שתי הידיים ביחד. כי הנחש עושה את שתי הידיים תמיד בזוגות, אבל בואו נבנה את זה קודם. אתם רואים את הגוף, כן? שימו לב לגוף. הגוף עושה את התנועה. עמוד השדרה עושה את התנועה. אם כאן החלון שבמפרק שורש כף היד נפתח ונסגר, גם המרפק, שימו לב למרפק, פנימה החוצה, פנימה החוצה, והכתף פנימה החוצה, והמותן פנימה החוצה, ועמוד השדרה מסתובב, יופי. חיברנו את יד הנחש, the body moves this one, נחזור לרגל הזאת ונעשה הזוגות. 1-2. ב-1-2 אנחנו רוצים לדמיין שיש לנו כאן משהו כמו חוט שני. אבל אין לי עכשיו חוט שני כאן, אז אני אקח מוט. ובמוט הזה אני מדמה שאני פוגש את שורש כף היד, פוגש את המוט וחוזר. ומיד אחרי ששורש כף היד פגש את המוט, 1, באה יד השנייה, 2, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2. רק שכאן זה מוט שאני רוצה להניע אותו, 1-2, להוציא אותו מהאיזון, 1-2, 1-2, אוקיי? בבקשה, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2. 1, 2, 1, cha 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 cha. ונחליף רגל. הפעם נשים את שתי הרגליים במקביל באלכסון. אם קודם הייתי עם רגל ישרה, רגליים אלכסוניות. One, two, one, two, one, two, one, two, one, two, one, two. אלכסונים לשם. עכשיו, מה נותן את התנועה הזאת? בואו נדבר רגע על המדיקל ג'יגונג שלה. מה קורה בשלד? ברגע שהשלד, השלד, חש את התנועה הזאת, שימו לב, אני תופס את השלד בקודקוד. בקודקוד, ואני מתחיל להניע אותו, 1-2, 1-2, רק את הקודקוד, רק את הגולגולת. עמוד השדרה, שימו לב מאחור, עמוד השדרה בעצם עושה כאלו. מה קורה לכל עצם ועצם בשלד?
מה קורה לכל הרקמות שמסביב לשלד? בוא תשאר איתנו, חמוד. אנחנו מניעים את השלד וכל הרקמות הרכות וכל הנוזלים שמקיפים את השלד חוגגים כמו שאני לוקח עכשיו הגוף, אם זה המעטפת שלנו, זה המעטפת שעוטפת השלד ואני מניע אותה במעגלים האלה, מה קורה לנוזלים?